הקונפליקט הישראלי-פלסטיני נחשב לאחד הסכסוכים הסבוכים ביותר בעולם. הדעה הרווחת היא שהכל כבר נאמר, ומדובר במקרה נואש. טענה זו אינה נכונה. אחד הרכיבים החסרים בכל תהליכי השלום שהיו עד כה, הוא שותפותו של הציבור במאבק לפתור את הסכסוך. ללא שותפות הציבור, לא ניתן לבנות תהליך שלום אפקטיבי ולסיים את הסכסוך. שתי סיבות עיקריות לכך. א', מנהיגים פוליטיים לא יכולים להוביל לשינוי ללא תמיכה ציבורית רחבה. ב', כל התקדמות משמעותית לכיוון שלום תוביל לפעולות אלימות של קיצוניים. הציבור צריך להיות מוכן להתמודד עם מצב בו קיצוניים מנסים להכתיב תנאים באמצעות אלימות. מטרתנו היא להקים קונגרס ישראלי-פלסטיני ציבורי רחב ומשמעותי, בו נציגים של הקבוצות השונות בחברות היריבות ינהלו מסע ומתן על דרכים לפתור את הסכסוך. מזה 3 שנים אנחנו מפגישים משלחות ישראליות ופלסטיניות ומבקשים מהם לנהל מסע ומתן על סיום הסכסוך. המשלחות כללו אישי ציבור, צבא, עסקים וחינוך משני העמים, מתנחלים ואסירים פלסטינים לשעבר. עד היום ערכנו 26 כנסים כאלו בארץ, בגדה ובעולם. הדיונים נערכו לעיני מצלמות ובהשתתפות קהל. כמעט תמיד הם הסתיימו בהסכמים שכללו פתרונות לסוגיות הקשות ביותר, כמו גבולות, ירושלים, פליטים וביטחון. משימתנו היא לתרגם תוצאה זו לתנועה אזרחית המונית, שתוביל להקמתו של קונגרס ישראלי-פלסטיני ציבורי למסע ומתן, רחב, משמעותי ובעל כוח פוליטי. רגע לפני הבחירות בישראל, זה הזמן לעורר מודעות לחשיבות שותפותו של הציבור במאמצים לחתירה לשלום.